מה קורה חברים? היום אנחנו נלמד איך אנחנו מכינים את הוואזה הזאת, את המקום לעתים, או כל מה שקשור, כמו שאתם רואים המון באתרים שאתם יכולים להוריד, ובעצם איך אתם מכינים בעצמכם את הדבר הזה. אז למעשה מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים בתיאוריה ואחר כך נראה במציאות, ולמעשה ליצור את המשולשים האלה, למעשה את הצורה הזאת, ולגרום לה ללכת, לעשות לה אינסרט לתוך צורה של עיגול, למעשה בסרפיס. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. ונפתח אחד חדש, את זה בואו נשמור, סייב, סבבה. ונפתח אחד חדש. בראש ובראשונה כל אחד אוהב לעבוד בצורה קצת אחרת, אבל אני אוהב לעבוד בצורה הזאת. נעשה new component, נקרא לו comp 1. נקרא לו comp 1, בסדר. comp 1, מעולה. עכשיו אני הולך ומצייר את המשושים שלי. אז איך אני עושה את זה? הולך ובוחר איזשהו מבט. מבחינתי המבט הזה הוא סבבה עבורי. כרגע עכשיו מה שאני הולך ומייצר את הפוליגון שלי. נבחר את הפוליגון הראשון הזה, ולמעשה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נלך ונייצר במצב הזה עכשיו, אנחנו צריכים לייצר את המידות ואת מה שאנחנו רוצים. אז אנחנו נעשה line, נעשה center line, למעשה נעשה דבר כזה, לאמצע, ועוד line לאמצע פה. למה? כי כשאנחנו נלך ונרחיב את המשושים האלה באותה צורה. למעשה באותו כיוון, אז זה מה שיגדיר לי גם את הכיוון. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראים שזה זז, אז קצת constraints, ונגיד לו אתה ואתה. ומה הוא עשה לנו? יפה. vertical horizontal בין פה לפה. יפה. זה מוגדר וחסר לנו מידה. אז בואו נגיד שאני רוצה את זה 5. עכשיו מגיע שלב מאוד מעניין וחשוב. מה שאני אעשה, אני הולך ל-Rectangular Pattern, ופה אני בוחר את כל האובייקט הזה. כרגע אני בוחר את ה-Direction, אז אני רוצה שזה יזוז לשתי הכיוונים האלה, ו-Spacing. פה חשוב עכשיו להבין מה אנחנו עושים, אנחנו למעשה נעשה סימטריק, זאת אומרת שהוא יהיה משתי הצדדים אותו דבר, גם בכיוון הראשון וגם בכיוון השני. ופה אנחנו נגדיר לו שהמרחק ביניהם יהיה 11. אנחנו ממש רואים שזה יוצא יפה. כמובן שאתם יכולים לשנות, זה העובי, חשוב לחשב, ספציפית למידה הזאת ולמה שנצטות פה 11 הוא הנכון, אבל גם אתם צריכים לחשב מה נכון לכם, והכמות. אז אני אגדיר שיהיה, בוא נגיד 8. אז גם פה 11 ו-8. אנחנו יכולים לראות שקיבלנו איזשהו כלוב כזה יפה, וזה בסדר. הוא מעולה לנו להמשך. ובאמת ככה אני יכול להמשיך לעבוד איתו גם בהמשך, ונראה את זה תכף. תתעלמו מכל מה שנמצא, כי בפועל אנחנו הולכים לחתוך על איזשהו עיגול, אז זה לא באמת משנה הכמות, זה יותר למחשב שלכם, ויותר לעיגול שאתם רוצים לעשות, אז תכף תראו גם למה הכוונה. נגיד לו V, עכשיו אני הולך לליין, וחשוב לעבוד מהאמצע. אז בשביל התרגיל הזה אני אבחר 3, כמובן שאתם יכולים לבחור כמה שאתם רוצים. בואו נגיד ככה, זה 1, נגיד ככה, פה, ולמעשה ככה. עכשיו שימו לב שהם למעשה בצורה, נקרא לזה קובקבת, ואני לא רוצה, אז אני אעמוד עליהם עם הקונטרול, אני לוחץ קונטרול, ולמעשה יגיד שהם יהיו קונסטרקשן, כאילו ככה, יפה, שהם יצאו מבנייה. אז נוצר מצב עכשיו יפה מאוד. איך אני בודק אם אני במצב תקין או לא? לפני שאני אעשה את זה אני אלך ואמדוד. חשוב למדוד, לראות מה קורה מי נגד מי, אז אני בעצם יכול לראות שהמרחק שלי מהאמצע הוא למעשה 19.053, חשוב שתדעו את זה, וכמובן מפה גם אני בכללי בעד למדוד, ומפה יש לנו 33. עכשיו זה לא באמת משנה, זה ישנה, תראו את זה עם המשחקים קצת של המידות, אבל זה לא באמת ישנה לנו ברמה הכללית, אבל זה כן, שוב, צריך לדייק פחות או יותר באותם המידות, באותם המילימטרים, זה לא צריך להיות עכשיו על המילימטר, אבל זה כן חשוב שבאיזשהו מקום, שוב, בכל זאת זה מודל, אתם יודעים ליופי, לא משהו שאמור לזוז הנדסי, לפחות ברמה הזאת, אבל כן חשוב שיהיה באיזשהו מקום שזה יהיה קצת, נקרא לזה, שלא יהיה מידות מופרכות פתאום. אנחנו גם נראה מה קורה שזה מידה מופרכת ולא הגיונית ביחס למה שעשינו. אוקיי, אז ברגע שאני פה אני יכול ללכת עכשיו נצא מהסקריץ', ואנחנו ממש יכולים לראות שאני יכול לבחור, והוא נותן לי לבחור ממש את מה שאני רוצה.
כמובן שזה לא מה שאני רוצה, אבל זה בסדר. יפה. עכשיו אני צריך לייצר את העיגול שלי. אז אנחנו נבחר איפה אני רוצה לייצר. בוא נגיד על הדבר הזה פה. ממש במבט הנגדי אליו, ממש אנחנו נראה את זה ככה מהאמצע. אז ניקח עיגול, בוא נגיד נעשה את זה בערך ככה. בוא נגיד מה המידה. אז בואו נגיד 53 מה קורה. אוקיי, 53 יכול לעבוד לי, בואו נראה. תכף נראה מה קורה. נלך לסרפיס, אקסטרוד, ואני אעלה את זה. כמובן גם פה חשוב לעשות את זה סימטרי. שוב, זה לא באמת משנה מה המידה פחות או יותר פה גם בזה, זה יכול להיות טיפה רחב, שכן אנחנו נחתוך אחר כך את ביחס לעיגול, את הריבוע של מה שהגדרנו. זה לא פחות או יותר משנה, ונגיד לו V. אז נוצר מצב כזה. עכשיו אני אחזור לאקסטרוד, הולך ועושה insert, ובוחר את התצורה שאני רוצה. זאת אומרת, אני רוצה את זה. עכשיו אני מושך אותה לתוך העניין הזה. אתם יכולים לראות, ונגיד לו V, ובאמת נשארנו עם דבר כזה, שזה בסדר. עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני הולך לתת לו OV. אז בואו ניתן לו OV. נגיד לו 2 מילימטר, 3 מילימטר, כמה שאתם רוצים. ואחרי שעשיתי את הדבר הזה, כמו שאנחנו יכולים לראות, אני עכשיו הולך לעשות לו circular pattern. אז בואו נעשה לו circular pattern. נלך ל-pattern, circular pattern. בואו נדליק, נגיד לו bodies, object, feature, בואו נגיד לו bodies, ונגיד לו על הציר. אז זה לצורך העניין. עכשיו שימו לב, הוא עשה לי כמה כאלה. עכשיו בואו נראה איך זה מתחבר לנו. אנחנו יכולים לראות שזה מתחבר לנו ככה. עכשיו שימו לב שאם אני אעשה יותר מדי, הוא יתחיל כבר להראות לי בצורה לא טובה. ולכן אני יודע ש4 זה באמת המתאים וזה הנכון עבורי, אני אגיד לו V. אתם יכולים לראות איזה יופי ככה יצרנו את הצורה הזאת. עכשיו, מה שחשוב, אם אנחנו בסופו של יום רוצים לעשות לזה עובי גודל, אז נגיד אורך, אז חשוב גם לזכור המשושים שאנחנו עושים, זה באותו כיוון איתו. אז חשוב גם לזכור את העניין הזה. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה, בואו ניצור את הבסיס, אז נגיד זה הבסיס שלי. נגיד ככה. נגיד על העניין הזה, בואו נראה מה המידה, אני אוהב פחות או יותר את העניין הזה ככה, אז ניתן מידה. נגיד 57, בואו נראה 57, נראה מה קורה. כמה בחרתי, כמה יצא פה? לא. 57. בסדר. אין בעיה, נראה בסדר, ונוציא לו חומר. בואו נגיד לו, נעשה בסיס קצת יותר רחב, 4. אנחנו ממש יכולים לראות איך זה נראה בצורה הזאת. בואו נעשה לו עכשיו גם איזשהו משהו מלמעלה. אני רוצה לכוון את זה פה קצת יותר ולתת מידה. בואו נגיד ככה. 57 גם. כמובן שאחרתי גם לרשום 57, אבל עוד דרך להראות. ולמעשה מפה אני יודע שזה 2 מילימטר, אז אני אתן את זה ב2 מילימטר. אחלה. נבחר את הכל. ונוציא את זה נגיד ב2 מילימטר. ואנחנו ממש יכולים לראות. עכשיו שימו לב. אם אני אכנס לפה ולבאדיז, אני אוכל לראות שזה באדיז אחד. אבל אם נוצר מצב שזה לא בבאדיז אחד מאיזושהי סיבה, מה שבבנייה לא נכון, ושוב, אם יש רווחים אז זה בחיים לא יכול להיות באדיז אחד, זה לא יכול להיות גוף אחד בחיים. אבל אם לצורך הדוגמה יש לי כמה ומחוברים למיניהם, אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול ללכת למודיפיי ולמעשה לקומביין ולאחד אותם. עכשיו, מה שנשאר לעשות זה לתת צבע. בואו ניתן איזשהו צבע. אז נלך לאפירנס, בואו ניתן מטאליק ונבחר, ולמעשה אני יכול לתת ככה צבע, ואתם יכולים לראות שיש לנו יופי של מודל, שעליו אני גם יכול להתלבש, לעשות מה שאני רוצה עכשיו, להמשיך לעבוד רגיל, וכן הלאה, ובדרך הזאת אני מייצר את הדברים האלה בצורה ממש ממש ככה כלילה, פשוטה ונוחה. כמובן שעכשיו חשוב להגיד, אם אני אלך ואשנה את הקוטר שלי, בוא נגיד ואני משנה עכשיו את הקוטר שלי, לצורך הדוגמה, בוא נגיד נעשה אותו 75. נגיד לו פיני סקאץ'. שימו לב מה קרה. הוא הוציא לי מלא אירועים ובצדק. נתעלם כרגע מה שעשיתי האחרון, בוא נגיד עד לפה. שימו לב מה הוא אומר לי. בוא נלך אפילו ונעבור אחד אחד. הוא בעצם אומר לי, תשמע, תקשיב.
מה שעשית, גם אם אני רוצה לייצר אותו בבאדיז אחד, אני לא יכול, כי כמובן זה לא היה פה עד הסוף. אבל בואו נמשיך הלאה לבעיה. אז הנה, שימו לב, עכשיו אני צריך לשנות לו את למעשה את הסירקולר פאטרן שלי. עכשיו בואו נגיד לו ואני מוסיף עוד אחד. אז שימו לב שבסוף זה גם יכול להסתדר באיזשהו מקום, עד שזה מתחבר. ככה אני גם שולט בעניין הזה. אבל שימו לב שאם יהיה לי מידות פה שהן לא יותר מדי שוות, אז הנה, עכשיו אתם רואים, יש לי את כל הבאדיז. מה שאני יכול לעשות, אני יכול לסמן את כולם. ללכת למודיפיי, קומביין, להגיד לו אוקיי, ולמעשה הוא עשה אותם כאחד, כמו שאתם יכולים לראות. אבל באמת חשוב ככה לשחק עם זה ולהבין מה אתם רואים, וכמובן לא להיבהל אם יש איזשהו אירו או משהו בסגנון ולתקן. עכשיו בואו נחזור לאירו הנוסף, האירו שיש לי פה בגלל שהסקץ' לא מתאים. הגדלנו לו את המידה. צריך להיות ככה בערך. 79 נגיד. נראה אם זה מתאים לנו. אוקיי, אז לא מתאים לנו ב-79, בואו נראה מה בוצע פה ומה הבעיה. סבבה. עכשיו בואו נחזור. כמובן שצריך פה לטפל בכל הבעיות ולהבין אחר כך אחד מה קורה ומה נוצר פה מהבעיות, אבל ככה אנחנו מטפלים ופותרים את הבעיות. אוקיי חברים, אנחנו נתראה בסרטון הבא. עד אז, שיהיה לכם מידול נעים והדפסה פוריה.